<אנכם> היום יום קשה מאוד לעם היהודי בכל הדורות, כיוון שביום הזה, לפי המסורת הנוצרית, נפטר אותו איש עם אח שמו וזכרו. <אמנם>, אמנם, גם לפי מסורת הוותיקן והנצרות, אם אנחנו סופרים אחורה תשעה חודשים מהיום של 25 בדצמבר, היום שהוא ארור מבחינתם, אנחנו מגיעים לאחד באפריל, שגם בנצרות זה יום השקר הבינלאומי. כלומר, כל הסיפור הזה מיתולוגיה שלא הייתה מצוץ מן האצבע. ובגמרא הבלתי מצונזרת שלנו, מסכת שבת, כותב רבי עקיבא לפני אלפיים שנה אונליין ביום שזה קרה, שרבי עקיבא ברוח פודשו ניגש עם, עם, עם תנא חבר לאימא של ישו, שהייתה ידועה בציבור שהייתה עובדת בפינה ובצומת, ושאל אותה, מה בדיוק קרה שם? היא לא רצתה לומר, והוא נשבע לה שהוא יוציא אותה מן הגהנום. ואז התוודתה לו ואמרה שהיא קיימה יחסים ושכבה עם גברים רבים, והיא לא יודעת מי אבא שלו, ולכן היא בדתה את הסיפור הזה מליבה. ככה שכל הסיפור הזה מצוץ מן האצבע ולא היה. מה גם שהברית החדשה נכתבה 150 שנים אחר כך. על ידו יוחנן מטביל, שבעולם לא ראה, לא כתב, יהוש בצבא לא כתב שום דבר, אז איך הוא זכר מילה מילה, מה מישהו לפניו אמר, מאה חמישים שנה, הרי כל הסיפור הזה בדוי מלב. התורה הזאת היא לא תורה, היא, היא דבר שנעשה על ידי אדם אחד, מגלומן, שהלך למצרים ולמד שם כשפים וכישופים, וכתב על זרועו ביום הכיפורים שחל ב בשבת, את השם, השם מפורש של 42 ושתיים אותיות שכל תן הקדוש ידע, ועל ידי זה יכל ללכת על המים. אבל כל תן הקדוש שמוזכר לנצחון בגמרא, כבר ידע להחיות את המתים. וכבר רבו, רבי יהושע בן פרחיה, שהוא חזה ממצרים, זרק אותו בשתי ידיים מבית המדרש, וכתוב בתורה, כל נביא שיעמוד ורוצה לטעון שהוא נביא, שיבטל אחת ממצוות השם, בידוע שהוא נביא שקר, והרי הוא גיטל את, ה... את הברית מילה שהוא לא עשה, את השבת נבדה, הוא העביר אותה ליום ראשון, אז לכן הוא לא שמר אותה ולא עשה. ההורים שלה היו מכת רפורמית בזמנו, או מקעת העיסים, וכמובן שהתיר את החזיר, דבר שמנוגד לכל דבר יהודי שקיים. מה גם שהוא עבר לדיברה השנייה, שכתוב שמה שאנחנו לא נשתחווה לשום דבר בשמיים ובארץ, בטח לא לבשר ודם. וכל אחד מאיתנו הוא בנו הישיר של ברור עולם, בנו, ביתו, הנסיך, הנסיכה של הקדוש ברוך הוא כך שלאף אחד אין כזאת יכולת ואפשרות שתהיה. ידידו מפורש. מי היה המשיח? זה היה כל אחד מאבות הקדושים, אחר כך היה משה רבנו כמובן, דוד המלך, ואחר כך עד דורנו אנו, אבל הוא בוודאי שלא. ובגמרא מסכת גיטין בדף מסוים, שאני לא רוצה לצטט בגלל שיש עוד שומעים אותנו, כתוב בדיוק איך נראה העולם הבא שלו. וכתוב שזה נמצא בתוך שכבת זרע רותחת. מדוע זה כך? כיוון שדורות שלמים של עם יהודי, והרבה מאוד אנשים טובים ותמימים הוא הסיט אותם, והעביר אותם לעבודה זרה, וכל הדורות האלה צווחים לקדוש ברוך הוא, שגרם להם לרדת מטה לשאול תחתית בגלל מעשיו הנוראים. ומי שרוצה לראות איך נראית הדת, יסתכל על מעשי הצאצאים ואלה שאוהדים וממשיכים את דרכו. כמה יהודים, נחלי מים, השחיתו במדינה שלנו, של מיליונים של יהודים בכל הדורות במצעי הסלב, עוד אז בתקופת בית המקדש, דרך ביתר שהייתה ליד הים ודרך מסעי הצלב בכל הדורות ורצחו מיליונים של יהודים בשם מסעי הצלב מיליונים של יפנים וסינים ומה שלא רק בשם הדת. דת שהיא דת של רצח לא יכולה לבוא בשם בורא עולם לא יכולה להיות תחליף. בשנת 1967 כאשר אנחנו חווינו את מלחמת ששת הימים התנפצה נבואת הנצרות והאסלאם ששתיהם טוענים לפי השכל הישר זה כתוב אצלהם שעם ישראל לעולם לא יחזור לי לארצו, אבל כותב הרמב״ם בהגדרה שנבואה זה נגד השכל, לכן הנבואה שלנו בהחלט אומרת שאנחנו נחזור לארצנו, עוד ינגון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו, ובארץ הזאת ברוך השם אנחנו נראה זקנים הולכים בירושלים, ויהיה לנו ברוך השם חגגות, ריקודים וחתונות בירושלים, והנה ימים אלו הגיעו ונתנה הארץ את פריאה ועץ השדה ייתן, ייתן פריו וכל ענפי הארץ נוטים את פרי ים. והנבואה הזאת קרסה של הנצרות והאסלאם, ואנחנו רואים שברוך השם עם ישראל בארצו, לכן כל אחד בסוף הדורות יבין שעם היהודי, הדת שלנו מבוססת על שלושה מיליון בני אדם שחוו במו עוניהם את מעמד הר סיני. מה שאין כן, דת האסלאם ודת הנצרות שמסיסה על בן אדם אחד שהיה מגלומן. ורצה לומר את דבריו, ולא חסר לנו, תסתכלו בעלייה לירושלים, יש רבים שטוענים שמשיח צדקנו, וכותבים לי על זה יום ולילה שאני משיח, ואני משיח, ולכן אמונה בעברית זה לא מלשון שצריך להאמין אמונה עיוורת, אלא מלשון אמינות, שאדם עומד בכל כללי התורה, יש לנו דת מפורסם במשך כבר קרוב לארבעת אלפים שנה, פלוס מאברהם אבינו דרך מעמד הר סיני, ואף אחד לא ייקח את זה מאיתנו. לכן כל מי שאפילו חושב בכיוון הזה, שיוציא את זה מליבו. וכבר נכתב לפני כ-20 שנה ספר, אחד מגדולי הנצרות, שהוא שם הקום המפורסם, שבה הוא מציע מיליון דולר לכל מי שיענה על אחת מחמש עשרה עד עשרים שנות שהוא שואל על סתירות בתוך הבית החדשה, שאין עליהן תשובה. יום טוב לכולם, והרבה הצלחה ובריאות.